שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. השבוע נאלצנו להזיז קצת את ההרצאות ואני מאוד מאוד מודה לרלה מזלי, סופרת, חוקרת עצמאית, פעילת שמאל ופמיניסטית, על שהסכימה לבוא לדבר איתנו בהתראה כה קצרה. כאמור, רלה היא פעילה כבר שנים רבות ובייחוד בנושא המיליטריזציה של חברה הישראלית, הייתה בין מייסדות פרופיל חדש, וגם פעילה ומייסדת של הקמפיין לצמצום הנשק במרחב הציבורי, פרויקט שנקרא אקדח על שולחן המטבח. רלה תדבר איתנו כאן על שני הנושאים האלה, על הנשק, על המיליטריזציה, שסכנתם גואה והולכת בעקבות וכתוצר לוואי של מתקפת ההשמדה בעזה. שוב תודה לך רלה, אני מזכירה, תדברי במשך 8 דקות, אחר כך אנחנו משאירים זמן קצר לדיון. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה, מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט ואני אקריא אותה לרלה אחרי ההצגה. תודה רבה רלה שהצטרפת אלינו היום. אז תודה לכם שאתם מארחים אותי, מארחות אותי. לנוכח הג'נוסייד שהמדינה מבצעת, אני אזרחית שובתת רעב, אבל המבט שאני אציע עכשיו מגלם, כמו שאיילת אמרה, נקודות תצפית של שתי יוזמות אחרות שאני חלק מהן, הן כרוכות מאוד זו בזו. הראשונה, פרופיל חדש, תנועה פמיניסטית אנטי-מיליטריסטית שפועלת מאז 1998 לערער על ואת המיליטריזם העמוק שמכתיב כאן סדר עדיפויות. רשת הליווי שלנו מלווה אנשים שהחליטו לא לשרת או להפסיק לשרת, מיידעת על הזכויות שלהן ומלווה אותם במיצוי הזכויות. היוזמה השנייה, אקדח על שולחן המטבח, 20 ארגוני חברה אזרחית בקואליציה, שפועלת מתוך אישה לאישה מאז 2010 לפירוק המרחב האזרחי מכלי ירייה והידוק הפיקוח על נשק. רוב החברה היהודית כאן חושבת וחשה במונחים מיליטריסטיים. היא טועה לראות בלוחמה כורח שנכפה עליה כדי לשרוד ולא בחירה מדינית של מנהיגים. היא טועה לחשוב שביטחון אישי אנושי, human security, נגזר מתוך מה שנקרא ביטחון לאומי. מיליטריזציה היא התהליך החברתי, כלכלי, תרבותי, פוליטי, שמזין ומשמר תפיסות כאלה. התהליך הזה ניזון במעגל מתעצם מהכרעות פוליטיות, סדר עדיפויות תקציבי, תקשורת, חינוך ותרבות, משת"פים. הוא מתחזק דורות של גיוס המוני וציות די גורף עדיין, של הורים, מורים, מתגייסים, חיילים, קצונה. החומרה שמשמשת לביצוע יומיומי של מיליטריזציה, ההארדוור הכי נפוץ שלה, הוא כלי ירייה. אלה מוציאים לפועל איום, שליטה, דיכוי וקטל, גם במשפחות, גם במרחבים ציבוריים, גם באוכלוסיות שלמות. בתוך תרבות מיליטריסטית, רוב היהודים כאן רואים בהם מכשיר הגנה, שגרתי, נורמלי, במיוחד בידי הצבא. אבל ב7 באוקטובר בדרום אנחנו יודעות, לא היה צבא. תושב שדרות אמר על זה לא מזמן, אנחנו חיים בתוך שבר. אני לא יכול ולא מוכן להתעלם, לטייח. 73 אנשים נהרגו בהתקפה של חמאס על שדרות, כולל נוסעי מיניבוס בטיול פנסיונרים. היעדרות הצבא בשדרות הייתה חלק ממגמה, שילוב רעיל של מיליטריזציה והפרטה ניאו-ליברלית. כיתת הכוננות לא אומנה שנתיים, המיגוניות התמלאו אשפה וצואה, דלת חכמה של אחת מהן נותרה נעולה בפני הפנסיונרים. תביעה נגד עיריית שדרות וחברת ההפעלה מוטורולה סולושנס טענה לרשלנות חמורה, התחמקות מאחריות והעלמת ראיות, אבל השלת אחריות היא כמובן מטרה מובהקת של הפרטה, לצד חיסכון כספי כמובן במקרה הזה על חשבון חיים.
האימה שהותירה הפקרת המדינה להתקפת חמאס מנוצלת כבר שנתיים לקידום מסע מיוחצן של חימוש אזרחי המוני. יובל לבנת ממרכז אדוה כתב, זוהי התנערות מאחד מהשירותים הציבוריים החיוניים ביותר לאזרח במדינה מתוקנת. ההגנה המשטרתית והצבאית על הפרט. זוהי הפרטה על סטרואידים, הפרט לא יקבל שירותים מהמדינה ואף לא ירכוש אותם, הוא יבצע אותם בעצמו, בכספו שלו. על רקע נרמול מיליטריסטי של כלי ירייה, הרבה יהודים רואים בזה פתרון. מספר מחזיקי הנשק הפרטי הוכפל בין קיץ 22 לקיץ 24. רף תנאי הרישוי מונמך שוב ושוב ושוב. בינתיים המדינה חזרה ומדגישה והדגישה שהיא לא מקיימת שום פיקוח על נשק פרטי. עוד עשרות אלפים חמושים בנשק אזרחי ארגוני של מקום עבודה או יישוב, ובערוץ חימוש חדש מאוד מתירני הוקמו יותר מ1,000 כיתות כוננות בהליך בזק. כדי להבין לאן זה מוביל, דחוף להכיר במציאות היומיומית שחווים אזרחי המדינה הפלסטינים, בפחד, בגזילת המרחב הציבורי, בפירוק המרקם החברתי, וכמובן בפגיעה הקשה בחיי אנשים ומשפחות. אתמול יוזמות אברהם, שהוא ארגון בקואליציה, הודיעו על 177 הרוגים השנה, קורבנות הפשיעה האלימה בחברה הפלסטינית. עלייה של 15% לעומת ספטמבר שעבר. 85% מהם נורו למוות. ליהודים נדמה שזה לא נוגע בהם, אבל ההפרדה מדומה. גורמי פשיעה משתפים פעולה היטב, והרבה נשק ברישיון נגנב, נסחר ומועבר כל הזמן. אכיפה משטרתית מפלה חיזקה ביודעין גורמי פשע בחברה הפלסטינית ואפשרה מצבור נשק גדול. נשק נפוץ מעצב תודעה, הוא מעמיק פחד, מגביר חשדנות ועוינות, בשילוב עם מיליטריזם מושרש ומדגיש מיצוב של אזרחים פלסטינים בתור אויב מאיים. זה לא מקרה שעיריית שדרות, שהוכרזה עיר חמושה, מספקת עכשיו ליווי משפטי לכל נושא נשק. היא מגבה את ההיתר של המדינה לירות באדם למוות ולטעון להגנתך שחשתי סיכון לחיי. ירי כזה מותר קודם כל בפלסטינים אזרחי ישראל, כמו ג'ומעה אל-דנפירי בן 18, שנורה בעורף בידי חבר כיתת כוננות ביישוב רתמים. ההיתר והחימוש ההמוני מפנים את כלי הירייה פנימה, אל תוך המדינה, ומאיימים להרחיב גם לכאן את רצח העם. הנשק הזה כבר שימש גם לאיום על מפגינות ופעילים, והוא עלול מאוד להזין כאן מלחמת אזרחים. חימוש הוא שפה. הבחירה של המדינה לאמץ אותה מקדמת חורבן. תודה רבה, רלה, על הדברים הקשים האלה. אנחנו שמנו גם כבר בצ'אט את הלינקים שאת ביקשת מהם, גם ליש גבול, למסרבות, לפסיכואקטיב, לחיילים למען חטופים, ועוד גופים שרלוונטיים לדברים שאת אמרת. כשאת דיברת, אני לא יכולתי לא לחשוב על שאלה, על כתבה שראיתי בזווית העין הבוקר, על זה שהמשטרה ממקמת יחידות צלפים ביישובים ערביים, יחידות צלפים של הצבא, של יחידות מובחרות בצבא, על גגות בערים או כפרים ערבים בתוך ישראל ב-48, כדי להילחם בפשיעה. את יכולה, זה נראה לי שזה מתיישב עם הדברים שאת אומרת, ואפילו עוד קצת. כן, אנחנו לומדות על זה כמוך, איילת, מהתקשורת.
אבל אנחנו יודעות על דיבורים כאלה כבר הרבה זמן, כולל בזמנו הצעה להכניס שב"כ לתוך רשויות מקומיות פלסטיניות כדי להיאבק בפשיעה. ואין שום ספק שהמצב של גאות הפשיעה בחברה הפלסטינית היא גם, היא לא רק, אבל היא גם תירוץ טוב למיליטריזציה נוספת, למשטרה שאנחנו ראינו אולי קדימון קטן שלה באוקטובר 2000, שנכנסה כמו להתקפה צבאית להתמודד עם הפגנות שמיד כונו מהומות, וירתה למוות ב13 בני אדם. אז כן, זה באווירה הנוכחית, במשטרה הנוכחית, בפרשנות המתירנית של החוק הנוכחי, זה בפירוש משהו שהולך וגובר ומאוד מפחיד ונורא. את יכולה, אולי רק, אני אמשיך גם לדבר על הקשר של זה לעזה, זאת אומרת, יש פה גם, החיילים האלה, אותם צלפים, הרי לחמו בעזה, והם עכשיו באים עם הפרקטיקות שלהם, עם האופן שבו הם נלחמים, להילחם בתוך רשויות מקומיות ערביות. גם בארץ ובעוד מקומות בעולם, מיליטריזציה של המשטרה זה תהליך ארוך שנים וקיים מאוד ובולט מאוד. אני לא יכולה להגיד על החיילים הפרטיים הספציפיים, אבל אני כן יכולה להגיד שכל התפיסה שדיברתי עליה, כל פרשנות המציאות שאנחנו חיות בתוכה ושאנחנו שטופות בה כל הזמן, מהתקשורת, מבית הספר, מכל ההכנות לגיוס, לא משנה איפה, היא מאוד מתעלת לכיוון הזה של א', פחד, ופחד שמצדיק המון צעדים שהם לוחמניים, במקום לנקוט היפוך לכיוון עבודה בלתי אלימה, עבודה לטפח משטרה למשל שקיבלה הכשרה להתערבות לא גזענית, חפה מסטריאוטיפים, שמרגיעה מצבי קונפליקט במקום להגביר אותם. אבל למה לא להוציא להורג ללא משפט אם המדינה מתירה את זה וכולם הזה האמורפי חושבים שהאנשים האלה מסוכנים, אפילו אם הם אזרחים שותפים. מה לגבי, שואל עידו, הוא אומר הממשלה הזאת הרחיבה את ההפקרות ביחס לנשק חם מהחברה הפלסטינית ערבית לחברה היהודית. את חושבת שאנחנו גם נראה תוצאות דומות גם בחברה היהודית? זאת אומרת של... יש, א', אני מזכירה משהו כאילו קטן, בחודשים האחרונים 2 נערים נהרגו במשחקי נשק, אחד בנשק של אחותו החיילת והשני בנשק של אבא של חבר. זה דברים שלא נרשמים פה בתודעה, הם תמיד נראים אירוע טרגי ספציפי, והם לא נספרים כתופעה מצטברת. לצערי אני צופה ואנחנו צופות שהם יהיו תופעה מצטברת. נערים פלסטינים נפצעים בעשרות כל שנה ונהרגים בכמה שנים האחרונות נהרגו 20 לפחות. שלא לדבר על התאבדויות דרך אגב, שזה בכל העולם ידוע שנשק זמין מעלה את מספר ההתאבדויות, בעיקר אצל גברים, בעיקר אצל גברים צעירים. ועם השילוב של עזה, הנשק הנפוץ, אני מניחה כבר עושה את זה, אבל זה לא כל כך מדווח בתקשורת.
והוא ימשיך לעשות את זה, ויש לזה סיכוי גם להתרחב. ועוד דבר אחרון שאגיד, מספר היהודים שנרצחים בנשק עלה גם בשנים האחרונות. הוא לא, גם המספר וגם האחוז של נרצחים בנשק מתוך כלל הנרצחים. זאת אומרת, זה שני מדדים שצריך להסתכל עליהם. אז זה אומנם עוד לא הגיע לממדים שיהודים מתחילים להבין מה עושים לעצמנו, אבל זה קורה גם בחברה היהודית. רלה, כותבת לי אור, התמונה מבעיטה ממש, והיא שואלת האם יש גורמים כמו שירותי רווחה או הרמה המוניציפלית או המדינית שאפשר להכשיר, נגיד המשטרה כיום, אני יודעת שעשיתם בעבר פעילות לגבי המשטרה, אני מניחה שהמשטרה היום לא ממש ששה להכניס אתכם, אבל האם יש גורמים אחרים של רווחה, מוניציפליים שאפשר להכשיר כסוכנים אנטי-מיליטריסטים ואנטי-חימוש? אני אגיד ככה, אנחנו ניסינו לעבוד כבר יותר מעשור, אנחנו עושות ניסיונות שונים ומשונים לעבוד מול גורמי רווחה. יש כמובן עובדות סוציאליות פרטיות מסוימות במקומות מסוימים שמאוד ערות לזה ומאוד מעוניינות לשתף פעולה, אבל עד היום לא הצלחנו בשום רשות מוניציפלית באמת למסד משהו עקבי ושיטתי. יש טענה שמשרד הרווחה ורשויות הרישוי מפתחים אינטרפייס שכן יעביר מידע ויאפשר יותר בקלות ויותר במדויק לזהות אנשים שלא צריכים להסתובב עם נשק. עד היום זה דיבור, אנחנו לא ראינו שקרה משהו. אני לא אומרת שלא קורה, אבל אנחנו מדברות על שנים של דיבור. שואלת עידית, האם את חוששת לחיים של... את צריכה יותר ברור לדבר? סליחה, האם את חוששת לחיים של אקטיביסטים או אקטיביסטיות, אלימות נגד פעילות? האם יש חשש כזה של הגברת... יש. אני רוצה להזכיר, היו דברים מעולם, כן? זה לא, וכשאומרים שפה במדינה הזאת, איך זה שעוד לא היה משהו כמו בארצות הברית, אז היו, רק בדרך כלל הקורבנות היו פלסטינים, אזרחים פלסטינים, כמו בשפרעם, או פלסטינים בגדה, כמו האזרחים שברוך, נו, אני לא רוצה לזכור את שמו. כן, רצח. גולדשטיין. וכן, אבל כן, אנחנו רושמות, אנחנו מתעדות איומים על פעילות בהפגנות שמישהו מתייצב מולן עם כלי ירייה, בסיטואציות שונות תיעדנו איומים כאלה. מישהו שכתב לאיזה מרצה פעילה, אנחנו במילואים, יש לנו נשק, אנחנו יודעים מה לעשות בו, כל מיני דברים כאלה. בשלב זה היה איומים, אבל אנחנו יודעות שיכול להיות לפעמים קו דק, וזה בהחלט סיכון ממשי. רלה, יש לנו ממש עוד דקה, אבל אני אשמח אם תפרטי, את שולטת מאוד בכל האינפורמציה ויש לך המון נתונים. את יכולה לדבר על האופן שבו אתם אוספות את הנתונים האלה, שבאמת לא קיימות, שאולי המשטרה מנסה להסתיר? כן, אנחנו אוספות נתונים בבקשות מידע תחת חוק חופש מידע משורה של מוסדות מדינתיים שמאוד מקשים ברוב המקרים על קבלת הנתונים. אנחנו ממש מנהלות שנים של מאבקים על קבלת נתונים. הרבה פעמים כשהנתונים מתקבלים הם פגומים מאוד, קשה להבין אותם, הם לא מפולחים באופן סביר. זה מקור אחד, אנחנו בכל זאת
נעזרות בו ומשתמשות בו, ואנחנו היום בתהליך של איסוף עצמאי שהולך ונבנה, עוד אין לנו כאילו יכולת להציג אותו לציבור, אבל זה יבוא בקרוב. איסוף עצמאי בשלב זה של אירועי ירי ופגיעות בירי, ממגוון של מקורות. אנחנו עושות את זה בעזרת מפתחים בהייטק, וזה בשלב מתקדם, נגיד ככה. רלה, תודה רבה על העבודה המאוד חשובה ועל זה שבאת לחלוק איתנו את האינפורמציה הזאת ואת הידע היקר מאוד וחשוב מאוד שאתם צוברות ואוספות. ממש ממש תודה. מחר יהיה כאן כמתוכנן פרופסור דוד הראל, ראש האקדמיה הישראלית הלאומית למדעים, שידבר על תפקידה של האקדמיה בעת הנוכחית. ביום חמישי יהיה כאן עורך דין מיכאל ספרד, סליחה, ביום רביעי, מחר יום שלישי יהיה פרופסור דוד הראל, ביום רביעי יהיה כאן עורך דין מיכאל ספרד. תודה שאתם איתנו גם בשינויים של השבוע. תודה רלה שככה ברגע האחרון באת, ואנחנו נתראה כולנו מחר ובכל יום בשעה 2 בעיניים על עזה. תודה. תודה לכם. תודה רבה.